ערב טוב לרב דניאל עשור, אנחנו בשידור חי, בעזרת השם יתברך, רצינו לשמוע ממכם על העניין שדיברנו עליו היום, שזה בעזרת השם שנת משיח וגאולה, ובבקשה הרב. טוב, ערב טוב לכל מאזיני קנישת חדה. אני רוצה לשתף אתכם אולי בחשבון, אבל לפני שנפרט את החשבון הייתי רוצה אולי לגוע, יש לכולנו שאלות, מותר לעשות חשבונות, אפשר לעשות חשבונות, אז אני הייתי רוצה לגוע בנקודה הזו. קודם כל, ראשית, ישנו איזשהו ספר שהתפרסם שנקרא אוצרות אחרית הימים, שעליו חתומים גם הרב קניבסקי וגם הרב שח ועוד הרבה גדולי ישראל, שמביא, מצטט את יצחק אברבנאל, שכותב שכל מה שאסור לחשב את הקץ, זה אסור לחשב את הקץ רק לפי מפת השמיים האסטרולוגית, לפי, כי אם אדם יראה שלפי סידור הכוכבים, המפת השמיים, זה הזמן הכי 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 טוב לגאולה, ולא יהיה סידור כוכבים טוב מזה, אז כשלא יהיה, אז הוא יאמר, טוב, אז כנראה לא יהיה סידור טוב יותר מזה, כנראה שאין גאולה. לכן אסור לחשב את הקץ על פי מה שנקרא הוברי שמיים. כך כותב דון יצחק אברבנאל, אבל על פי פסוקים, אם יראה אדם שהוא חישב על פי פסוקים וחישב ולא בא, אז הוא יבין שהרי מי מחשב לפי פסוקים? מי שמאמין בתנ"ך, בפסוקים, בתורה, אז הוא יראה שזה לא מסתדר. אז הוא יבין שהוא לא הבין את הפסוקים כראוי. לכן מותר לחשב על פי פסוקים. זה דבר ראשון. דבר נוסף, הרמב"ן כבר בתקופתו כותב שבתקופתו שהוא קרוב לקץ, מותר לחשב את הקץ. נכון, הרמב"ן באמת חישב את הקץ לתקופתו, ו-1290 שנים אחרי חורבן הבית השני, ולא בא. אבל כל פנים, אנחנו יכולים לראות מזה לפחות דבר אחד. כשהוא היה סבור שהוא קרוב לקץ, אז כשאדם קרוב לקץ, כן מותר לחשב את הקץ. הרב, מאוד משמח, סליחה, פשוט מאוד משמח לשמוע את הדברים האלה, שהרבה אנשים יש להם את הטעות שהם חושבים שאסור להם אפילו לחשוב על זה, לא רק לדבר על זה. כן, אז לכן אני מדבר על זה, ואני מתחיל משם לפני כל דבר. המלבים כותב בזכריה, שהקץ היא, לליבי גיליתי, כן, זה מדרש, מה שקדוש ברוך הוא, לליבי גיליתי, לברי לא גיליתי, ובאמת שהקץ הוא חתום וסתום, ולכן באמת, אבא, אתם איתנו? הרב דניאל עשור, אתם איתנו על הקו? אנחנו נחזור אל הרב, נא להמתין בסבלנות. נמתין על הקו, אנחנו תכף נעלה את הרב. מהקו הרב. הבנתי. שוב על הקו, אם אתם יכולים להמשיך מאחרי הרמב״ם. אז אמרתי שגם מה שכתוב בדברי הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק, טיפה רוחם של מחשבי קיצים, זה לא כתוב טיפה רוחם של מחשבי קיצים נקודה, כתוב טיפה רוחם של מחשבי קיצים, שכשהגיעה העת ולא בא, אומרים שלא יבוא. עליהם התכוונה הגמרא שטיפה רוחם של מחשבי קיצים. נא לראות את הגמרא בפנים. ולכן באמת,
אין כזה דבר שטיפה רוחם של חושבי קיצים. זה לא בכללות, זה מי שכן חישב את הקץ, וכשבא הקץ שהוא חישב ולא בא, אז הוא טוען שגם לא יבור, עליהם נאמר טיפה רוחם. זה דברי גמרא מפורשים, זה לא צריך פרשנות לזה אפילו. המלבים כותב בזכריה, שבתחילה הקץ יהיה חתום וסתום באמת, הוא יהיה לא ברור, כי יהיו הרבה אפשרויות, אבל אומר המלבים לאט לאט, במהלך הדורות, התמעטו האפשרויות, וכבר אנשים פשוטים, אפילו פשוטי עם, כבר יבינו, וכבר ידעו, כי לא יישארו הרבה אפשרויות, ולכן הקץ יהיה ברור גם לפשוטי עם. אז אני אומר את זה, אני אומר את דבריי בפני פשוט עם, שאומר את הדברים, כי אנחנו קרובים לקץ, וכולנו יודעים שאנחנו קרובים, וכולנו מרגישים את זה, וחשים את זה ברמה חברנו ושסע גידנו. אולי אפילו כל העולם כולו מרגיש, כל הגויים שמרגישים שזה סוף העולם, וכולם מדברים על זה. אני, גם יש לנו סימנים ברורים, אין לך קץ מגולה מזה, אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, ואתם הרי ישראל ענפיכם תיתנו, פיריכם תישאו, לעמי ישראל כקרבו לבוא, יש לנו סימנים קץ. אז אין לך קץ מגובה מזה, אנחנו רואים את סימני הקץ שפתאום ארץ ישראל אחרי 2000 שנות גלות היא שומרת אמונים רק לעם היהודי ורק לבניה האמיתיים ובסופו של דבר נותנת את פירותיה אחרי הבטחה טובה שמבטיח לנו הקדוש ברוך הוא בנבואה והתגשמותה ושממו עליה אויביכם שבמשך כל ההיסטוריה אויבים שלנו וזה לא משנה אם זה ממלוקים או סלג'וקים או הבבלים, או מי שזה לא יהיה, אני יודע מה, סלאח א-דין, או ריצ'רד לב ארי, או כל מי שהשלטון העות'מאני או הטורקי, אף אחד לא יצליח להפריח את השממה, למרות שהם ינסו להפריח את השממה, כי מדובר כאן בארץ שהיא ציר מרכזי, משלושת היבשות, אפריקה, אסיה ואירופה, וכולם חושקים בה, כי היא מקום אסטרטגי, מקום מעבר ומסחר. כל פנים לא הצליחו להפריח את השממה, חרף הכל, חרף וזו היא הבטחה, הבטחה טובה, שארץ ישראל חתומה ושומרת אבנים רק לעמה ולבני האמיתיים. והנה אנחנו רואים שבאים בני האמיתיים, שזה עם ישראל, עם קדושים, צום קדושים, הם מתקבצים מכל העמים ומתחילים להגיע לארץ הקודש, אז ארץ ישראל נותנת את פירותיה ומקבל אותם בחיבה ואהבה ומחייכת אליהם. אז אין לך קץ מגולה מזה. אנחנו בתקופת הקץ, ובתקופת הקץ כן אפשר לחשב את הקץ. השאלה היא כך, כשמסתכלים על החשבונו של גדולי ישראל, אני מסתכל לרגע על החשבון של הגר"א, או גדול משקלוב, שמביא את החשבון בכל התור, יוצא, אני לא אכנס כרגע לחשבון שלו, כי לא שם אני רוצה להתמקד, אבל הוא כותב, בסופו של דבר לפי החשבון שלו, יודע דבר שעושים את החשבון של הגר"א, מגיעים לתשע"ד. תשע"ד, עברנו את תשע"ד. כן? לפי החשבון של בעל התניא, הוא גם עושה חשבון, ויש לו חשבון משלו. זה יוצא התשעה או תשע"ה, שנה אחרי החשבון של הגאון מווילנה. מסתכלים על החשבון של, של החפץ חיים, זה יוצא תשע"ו. הוא למעשה דיבר, הוא נתן דרשה גדולה והסביר שתפרוץ מלחמת עולם שנייה. ויחלפו 10 שמיטות אחרי מלחמת העולם השנייה, שהיא תהיה אסון גדול שמלחמת העולם הראשונה תהיה כלום לעומתה, ואז, כן, יבוא משיחנו. זאת אומרת שלפי החשבון של החפץ חיים, אני עושה 10 שמיטות מתום מלחמת העולם השנייה, יוצא משנת 45, אנחנו נמצא את עצמנו בתשע"ו. נמצא את עצמנו 70 שנה אחרי, אז יוצא כך שהגאון מווילנה אומר תשע"ד, בעל התניא אומר תשע"ה, חפץ חיים אומר תשע"ו, ומה קורה פה? אנחנו... בעצם רואים רצף מסוים שכל הצדיקים מדברים על התקופה הזאת, פחות או יותר. נכון. אלא מה? שאף אחד מהם לא טעה. ולמה? אז כאן אני רוצה להכניס את החשבון שלי, להראות למאזינים, למה בעצם כולם צודקים פה. מה זאת אומרת? איך אפשר שכולם יהיו צודקים בכלל, ועל מה אני מדבר? אז לכן אני אולי באמת יקדים ויאמר שלפי החשבונות, צריך לדעת להכיר את השפה,
השפה, שפת התנ״ך, כשהתנ״ך מדבר בספר דניאל, דניאל ט', שבעה שבועים נחתך על עמך ועל עיר קודשך, הכל בסוד השמיטות, מדובר על שביעיות, לא מדובר על, מדובר על רצף של 7 שנים. כל הנבואות מדברות בשביעיות, בשמיטות. ולמה? מסיבה אחת, אנחנו יודעים שכשעם ישראל נכנס בתקופת יהושע, תקופת הכיבוש, הכיבוש שהגיעו אחרי 40 שנות, שנות מדבר, ונכנסו לארץ ישראל והתחילו הכיבושים, מכיבושי יהושע ועד הרגע שעם ישראל יצאו לגלות בבל, עברו 70 שמיטות שעם ישראל לא קיים אותם. ולכן נגזר עלינו גלות בבל 70 שנה. שנה כנגד שנה. שנה כנגד שמיטה. מידה כנגד מידה. ושבתה ארץ את שבתותיה. כל ימי השמה. ואחרי 70 שנות גלות בבל, אז בעצם אנחנו... יש איזשהו סיפור שאני רוצה להיכנס טיפה, טיפה לעומק כדי שאנחנו נבין אותו, אבל שימו לב, דניאל עצמו גם כן מנסה לחשב מתי חוזרים הביתה, מתי עם ישראל חוזר מגלות בבל הביתה. יש לו איזשהם, מנסה להבין, לפענח את דברי הנביא ירמיה שדיבר על 70 שנות גלות, והוא רוצה לדעת ממוצא הדבר, ממוצא הדבר מפי הנביא ירמיה 70 שנה, כדי לחשב את החזרה, את השיבה של עם ישראל לארץ ישראל. ובסופו של דבר מתגלה אליו גבריאל. המלאך אומר לו, דניאל, איש חמודות אתה. אחרי שהוא צם 21 יום, והוא מתענה, ותכף אני אסביר מה עובר על דניאל, ולמה זה כל כך חשוב לנו לחישוב הקט של הגאולה, שלנו. כל פנים הוא מתענה, ואנחנו רואים את זה בתחנון ביום שני וחמישי, וחוזרים על כל התחנון הארוך של שני וחמישי. זה ציטוט בעצם מפרקים, מפרק ט' בספר דניאל. ואז מתגלה אליו גבריאל ואומר לו, איש חמודות אתה, ובאתי להשכילך בינה. ואז הוא אומר לו, 7 שבועים נחתך על עמך ועל עיר קודשך, להתם חטאת ולהביא צדק עולמים. והוא מגלה לו שבעצם עם ישראל צריכים להיות 70 שנה, אמנם בגלות, גלות בבל, אבל אחר כך הם יחזרו חזרה לעוד 420 שנה, ובסך הכל הכללי, 7 שבועים, זה 7 כפול 70, כשזה יוצא 490 שנה, יחרב בית מקדשנו. למה לחפר עוון ולהביא צדק עולמים? מכיוון שגם בגלות בבל חטאנו, ומכיוון שאחרי שיצאנו לגלות בבל כדי לחפר עוון על השמיטות וחטאנו גם בבבל, הרי כתוב בפרשת הקללות, ויאספתי 7 על חטאותיכם, אם תלכו עמי בקרי והלכתי עמכם בחמת קרי, ולכן דניאל חשש שהקללה שמופיעה בספר תורת משה, כפי שהוא באמת בעצמו מצטט בפרק דניאל, מי שקורא את הפרק מההתחלה, היא שהקדוש ברוך הוא יכפיל לנו את 70 שנה כפול 7, ושאנחנו הולכים להיות בבבל 490 שנה, כי הוא רואה שהנה הגיע הזמן, לשיטתו הגיע הזמן לפי החישובים של דניאל, ואנחנו לא נושענו. אז הוא מתחיל להתענות, הוא מתחיל לבכות, הוא מתחיל לצום. ואז פשוט מאוד מתגלה אליו גבריאל ואומר, נכון, אתה צודק, חטאתם בבבל, אבל נבואה טובה, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו, ועוד שהקדוש ברוך הוא הבטיח שאתם תהיו בגלות בבל רק 70 שנה, אז אתם תחזרו לארץ ישראל. אבל החזרה לארץ ישראל תהיה לעוד 420 שנה בצוק העיתים. למה בצוק העיתים? כי חטאנו בבבל, במקום להניש אותנו בבבל, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו אמנם לארץ ישראל, וכל תקופת הביתה שלי תהיה בצוק העיתים, היוונים יציקו לנו פה, הרומאים יציקו לנו פה, אנחנו נהיה בצוק העיתים בארץ ישראל, זה מין תקופת גלות בארץ ישראל. אני אומר את הדברים מכיוון שבאמת, תכף נבין, שישנם שני מספרים בספר דניאל. כשגבריאל מתגלה אליו, הוא גם מגלה לו את הקץ האחרון. הוא מגלה לו את קץ הימין. והוא אומר לו, לך ולקץ הימין, ואתה לך תנוח ולקץ הימין תעמוד, כי הקץ חתום וסתום. אז אני הייתי רוצה לפתוח גם את החתימה וגם את הסתימה, כי הקץ הוא חתום וסתום. אבל לפני שאני עושה את זה, אני רוצה להסביר, שמכיוון שכל תקופת הבית השני, תקופת גלות, כי חטאנו בבבל, ולכן מתגלה גבריאל
לכן דניאל כל כך בוכה, הוא סבור שעברו 70 שנה, וגבריאל בא להשכילו בינה ולומר לו, נכון, חטאתם בבבל, ונכון שצריך באמת להכפיל לכם את הכללה, את הגלות כפול, את ה-70 כפול 7, אבל אני לא אעשה את זה, ולא תישארו בבבל, מכיוון שנבואה טובה הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו, אז אני אחזיר אתכם לארץ ישראל, ובארץ ישראל אתם תהיו בגלות. בצוק העיתים. לכן אף פעם לא סופרים בית שני, כי בית שני זה זמן הגלות. לא מתחילים ספירה מבית שני. הגאולה הראשונה, הגאולת מצרים התחילה, הגאולה הראשונה התחילה מגאולת מצרים, הגאולה הראשונה הסתיימה עם חורבן הבית הראשון. לכן כל ספירה שתהיה צריכה להיות מקצה הקרחון, מגאולה לגאולה, לא סופרים מגלות, משום נקודה בגלות. צריך למצוא קרקע יציבה, צוק חזק, שממנו מתחילים את הספירה. לא סופרים מימי גלות. לכן, למה אני אומר את הדברים? מכיוון שבאמת יש שני מספרים בספר דניאל. המספר אחד זה 1290. והשרה מחכה 1335. אז מה עושים עם המספרים האלה? יש בדיוק שיש אפשרויות לעשות עם המספרים האלה. אני אמנה אותם. אפשרות ראשונה, זה לקחת 1290 שנה מבית שני ולומר, הגיע זמן הגאולה. ואז לומר שאולי ה-1335, אולי מספר ימים, שאחר כך יתעלם משיח ויחזור, כמו שהיו כמה מפרשים שפרשו, או לומר שלא, 1335 שנים מחורבן הבית השני, אז יבוא משיחנו. ואז למנות את ה-1290 שנה אולי כמספר הימים שאחר כך מתעלם משיח וחוזר. יש אפשרות נוספת לומר שצריך לצרף את שני המספרים האלה, 1290 ו-1335, שניהם יחד אז יוצא 2625. מבית שני, אבל אז זה קצת בעיה מכיוון ש... החשבון הזה יוצא באמצע האלף השביעית, והרי זה סותר את דברי הגמרא במסכת סנהדרין פרק חלק, שאומרת שאלפי שנה ועלמא, וחד חרוך, זאת אומרת, הגאולה צריכה להיות בסוף האלף השישית, היא לא יכולה להיות בתוך האלף השביעית, לכן אי אפשר לצרף את שני המספרים. כמובן שכל אחד מהחשבונות שעשיתי לפני כן, אם זה 1290 שנה אחרי חורבן בית שני, אז זה עבר, וגם 1335 מתקופת הבית השני, זה גם עבר. ממילא, כמו שאמרתי, לא סופרים מבית שני. אכן באמת, היו ראשונים שספרו מבית שני, וכנראה שאלה זמנים מסוגלים. לא שרש"י טעה ולא שהרמב"ן טעה, אלא פשוט מאוד הזמנים האלה אכן היו זמנים מסוגלים, אבל לא מדובר על הזמן של בעיטה, אלא זמנים מסוגלים. לכן אין מה לבוא ולומר, לא, אז רש"י טעה בחשבון, לא, הרמב"ן טעה בחשבון, הם לא טעו בחשבונות, הם מנו זמנים מסוגלים, שבאמת יש שם אפשרות, שרעבה דרעבין, מה שנקרא, או עת רצון, שאם ישראל ראויים, אז פה תהיה הגאולה. אבל כל פנים, החשבון של בעיטה בעיטה, מה שנקרא בעיטה עם השפיץ של הנעל, ככה, כלומר בעיטה האחרונה, זה פשוט מאוד לקחת את שני המספרים האלה ולשאול מבית ראשון, כי לא מונים, כמו שאמרתי, מזמן הגלות, מונים מקצה הקרחון של הגאולה האחרונה, מגלות מצרים. אז לכן הגאולת מצרים הסתיימה עם חורבן הבית הראשון, וצריך לספור מחורבן הבית הראשון. אבל אם ניקח את המספר 1335 או לבד או 1290 מבית ראשון, גם כן, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר שזה עבר. אלא מה? שצריך לצרף את שני המספרים. שני המספרים הללו, 1290 ו-1335, כשמצרפים אותם זה יוצא 2625, מחורבן הבית הראשון זה יוצא 190 שנים, רק רגע, זה 190 שנה, אחרי המועד של תשע"ו, זאת אומרת, עוד 190 שנה אחרינו. כן.
אלא מה? איך זה מסתדר באמת? אז איך זה מסתדר באמת? הדברים מסתדרים מכיוון שבאמת דניאל, גבר אמר דניאל, אתה לך תנוח ולקץ הימים תעמוד. אנחנו כרגע גילינו, מה שכרגע גיליתי זה את הסתימה. מה שהיה סתום פה זה מאיפה מתחילים לספור. ואת הסתימה פותחים מהגילוי של גבריאל לדניאל מתקופת הבית השני. שגם שם דניאל טעה לעשות חשבונות ממקום אחר. בא גבריאל ואומר לו, לא, צריך לספור 70 שנה מחורבן הבית הראשון. כי דניאל רצה לעשות את החישוב לא מחורבן הבית הראשון, אלא 18 שנים קודם לכן, מהרגע שנבוכדנצר נכנס לירושלים ודרכה רגלו בירושלים לפעם הראשונה. כשדניאל עמד בשנת ה-52 שנים אחרי חורבן הבית הראשון, הוא היה סבור שכבר נמלאו 70 שנה, כי זה 18 שנים קודם החורבן, ועוד 52 שנים אחרי החורבן, סך הכל זה 70 שנה. ולכן כשהוא רואה שבאמת בבל נחרבה, כי בבל שימות עולם תשב, ולא יעל שם ערבי, ויש שם הכללה של הנביא ירמיה, שהוא מקלל את בבל, מכיוון ששם, משם יצא נבוכדנצר להחריב את בית המקדש. ואכן דניאל רואה את התגשמות הנבואה שבבל נחרבת אחרי 70 שנה, אז הוא סבור שאותה נבואה של 70 שנה חופפת לנבואה אחרת, שהיא באמת נבואה לגמרי אחרת, של 70 שנה שעם ישראל צריכים להיות בגלות. והנבואה הזאת, מגלה לו גבריאל, היא לא מתחילה 18 שנים קודם חורבן הבית הראשון, היא מתחילה מהחורבן, ואתה נמצא בשנת ה-52. ולכן באותה שנה, שנת ה-52, שבה עומד דניאל, הוא מתחיל לבכות ומתגלה לו גבריאל, בתום אותה שנה מתגלה כורש, ואומר, כה אמר השם לכורש משיחו, אתה תבנה ביתי וכו', אז באמת כורש נותן את הצהרת כורש, כמו שאנחנו מכירים. אלא מה? שבאמת השומרונים ככה מעכבים ומלשינים למלכות הפרסית שעם ישראל עומד למרוד בהם, ולכן הם עוצרים ל-18 שנה את בניית בית המקדש. ואז 18 שנים אחרי זה, שזה 52 פלוס 18, אז מקבלים עזרא ונחמיה את האישור לעלות לארץ ולהתחיל את הבנייה, וזה בדיוק 70 שנה. לכן, מכאן נלמד, גלות בבל נלמד, מאיפה מתחילים לספור. כי מה שגילה גבריאל לדניאל, זה מאיפה הוא טעה בתחילת הספירה, והוא תיקן אותו, והוא אומר לו, לא, זה מחורבן הבית הראשון. לכן גם לגבינו, לגבי הגאולה העתידה, יש לנו רמז שמשם צריך להתחיל לספור. וזו הסתימה. אבל החתימה, זה אריזל מגלה לנו בשער רוח הקודש, שחותמו של הקדוש ברוך הוא זה אהיה אשר אהיה. מה שהיה הוא שיהיה. כי ימי מצרים הרינו נפלאות. כל דבר שאתה רוצה לדעת על הגאולה העתידה, תסתכל על גאולת מצרים. כי מה שהיה זה מה שיהיה. וכך לימדונו חז"ל. הם חוזרים על חזור ושנו, מכיוון שיש לנו פסוקים מפורשים במיכה, פרק זין, שכתוב, כי ימי מצרים הרינו נפלאות לעם ישראל, לעתיד לבוא. מה שהיה הוא שיהיה, אהיה אשר אהיה, שימו לב למפרשים, המפרשים אומרים, אני איתכם בגאולה הזו, ואני אהיה איתכם בגאולה העתידה. מלך, כשאתה חותם, אהיה, יש לך את החותמת, וזה משאיר את התביעה על החותמת, זה פעמיים אהיה. הנקודה היא שככה, גם בגאולת מצרים היינו אמורים להיות 400 שנה. וזה בדיוק מה שקודם אומר לאברהם אבינו. כי גר יהיה זרעך בארץ אלוהים ועבדות הם והינו, כן, 400 שנה. אבל הם לא היו 400 שנה, הם היו מורידים קץ שנים, שזה בעצם 190 שנה. הם היו 210 שנים בסך הכל. לכן כמו שאנחנו מורידים קץ שנים לגאולת מצרים, אז מורידים קץ שנים, מורידים קץ שנים גם מהחשבון הזה. הקץ סתום וחתום. אז הוא סתום, ואנחנו למדנו את זה מגלות בבל, והוא חתום, אנחנו מגלים את זה מגאולת מצרים, אלא קץ סתום וחתום, והתהלך הוא לקץ הימים תעמוד. קץ הימים, אחרית הימים, אותו חישוב יצטרך לעמוד,
כי אותו רעיון יצטרך לעמוד. הרעיון שמגלה גבריאל. כן, ואז מורידים קץ בעצם מהסכום של השנים שדניאל שברנו שם. לכן החישוב הוא כך, לוקחים את שני המספרים, 1335 ואת המספר 1290, מצרפים אותם יחד, מחשבים אותם מבית, שזה 2625, מחורבן הבית הראשון, זה יוצא 190 שנה אחרי תשע"ו, מורידים קץ שנים כי הקץ חתום וחתום, כי מה שהיה הוא שיהיה, כן? אהיה אשר אהיה, כי ממצרים הרי לנו נפלאות, ממנה זה גם נוגע לגבי הזמן. כי אנחנו כבר ראינו את היסוד הזה, שבא רבנו בחיה בפרשת בו ומגלה לנו שלעתיד לבוא עתידה רומא ללקוט 10 מכות, דם צפרדע הכנים וכולי, ממש כמו שבתקופת מצרים, מצרים הפרעונית לקטה 10 מכות, כי מה שהיה הוא שיהיה, אהיה אשר אהיה. הוא מביא ראיות מאתרי עשר ומהנביאים, ועמדנו על כך בהרצאות הקודמות. אותו כנר גם ראינו שהרמב"ן מדגיש לפנינו כי הוא נשאל על ידי פרי פול, נציג הכנסייה לפני המלך ספרד בוויכוח, יש גמרא שאומרת, מפורש שאומרת שהיה יהודי שחרש במחרשה ופתאום גאתה פרתו, והיה שם ערבי שאמר לו, יהודי תפסיק לחרוש כי נחרב בית מקדש שכון, ואחר כך גאתה הפרה בפעם השנייה ואמר לו, יהודי תמשיך לחרוש, נולד משיחכון. אז שואל פרי פול את הרמב"ן, המשיח היה צריך להיוולד בתקופת הבית השני. הרמב"ן מסביר לו שזה באמת מדרש, וצריך להבין את המדרש הזה נכון, כי מדרש זה לא פשט. הוא מסביר לו שבאמת יש 2000 שנות תוהו, 2000 שנות תורה, וכאן מסתיימות עם החורבן, מסתיימות 2000 שנות תורה, ומתחילים 2000 שנות משיח, שאם ראו עם ישראל, אז כאן מתחילה התקווה המשיחית, או השעון המשיחי לתקתק. אז מה הייתי יליד משיחכון? כשיש חורבן, אז עכשיו יש כבר, אם מסתיימים 2000 שנות תורה, מתחילים 2000 שנות משיח. אין הפשט שהמשיח בפנו, אבל הוא מסביר לו עוד, ואומר לו, תדע לך, שכשנולד משה רבנו, אז הוא לא בא. וכשצמח וגדל והגיע עד לגיל 80, עדיין לא בא. רק ששלח אותו, הקדוש ברוך הוא בשליחות, לפרעו, והלך לפרעו ואמר לו, שלח את עמי ויעבדוני, אז בא ואז היה, וכך יהיה משיחנו, שכשיוולד, הוא לא בא. וכשיצמח את צמח דוד עבדך ויצמח בתקופת גלות ישמעאל, עדיין לא בא. רק כאשר יתגלה אליו הקדוש ברוך הוא וישלח אותו לאפיפיור ויאמר לו באחרית הימים, ויאמר לו, ילך לאפיפיור ויאמר לו, שלח את עמי ועבדוני, אז יבוא ואז יהיה. ממילא אנחנו רואים שכל חכמי ישראל ככה הבינו את הסימטריה הזאת בין גלות מצרים לבין הגאולה העתידית. אז די כך שרבי משה דוד וואלי מדגיש את הנושא הזה, הוא אומר שכיצד תהיה ביזת הים לעתיד לבוא, הרי מה שהיה הוא שיהיה, אז אם כן, כיצד תהיה ביזת הים לעתיד לבוא, אז הוא עומד על זה שרומי יקרח שעלה מן המצולות, יקרח שעלה מן המצולות, כן? כאשר נשא שלמה את בת פרעונת גבריאל קנה ביה והקים קרח של רומי, לעתיד לבוא, מיכאל למלאך עתיד להוציא את הקנה, ורומי עתידה לשקוע במצילות, וכל כלי המקדש, עם כל האוצרות שבזזה רומי מכל העולם כשהיא שלטה בכיפה יצוף, והתגלו בנמל יפו, ועם ישראל נוטלים ומתעשרים, ומשיח בן דוד נוטל את כלי המקדש ובונה את המקדש. אנחנו רואים סימטריה והגבלה בין הגאולה הראשונה לגאולה האחרונה, ועד כדי כך שאפילו האור החיים הקדוש אומר שהמתחיל במצווה אומרים לו גמור, ולכן משה רבנו שהוציא את עם ישראל מצרים, הוא בעצם הגואל, הוא הגואל הראשון והוא הגואל האחרון. ואז הוא גם עומד על זה, פרשת ויחי, הפרשה שלנו, וכאילו יש פה אבל שאלה מתמיהה, הרי משה רבנו משבט לוי, ואם משבט לוי, איך יכול להיות שהרי נשבע השם לדוד, אמת לא ישוב ממנה, אחד נשבעתי בקודשי, קודם כל נשבע לדוד המלך שמזרחה, מפרי בטנך, אשית לכיסא לך, משה רבן דוד צריך להיות ביולוגית מיוחס לדוד המלך. לכן אור החיים הקדוש אומר, אל יפלא בעיניך, מכיוון שמשה רבנו
הוא כולל את כל 660 ריבוא נשמות ישראל. או 600,000. ודוד הוא ענף המלכות שבתוך משה. אם הייתי רוצה באמת לומר את הדברים בצורה פשוטה ויותר, נשמת משה מתגלה בגוף שמיוחס ביולוגית לשושלת בית דוד. וכמובן זה לא רק נשמת משה שם, זה גם נפש ונשמה של דוד המלך ויחידתו של אדם הראשון, אבל בכל אופן יש שם את החיבור הזה של משה רבנו הוא בעצם הגואל הראשון, הוא הגואל האחרון, כי מה שהיה הוא שיהיה, והמתחיל במצווה אומרים לו גמור, אנחנו רואים את ההגבלה הזאת. לכן הקץ חתום וסתום, אנחנו רואים שמתוך ששת האפשרויות שהיו עם המספרים הללו, אם למנות אותם מבית שני, אז בצירוף שני המספרים או כל מספר בנפרד, אז זה בלתי אפשרי, מכיוון שבעצם לא סופרים מגלות, כי זה לא זמן נכון, כי זה, כמו שאמרתי, הקץ הוא סתום, מה הסתימה, מאיפה סופרים, סופרים מחורבן הבית הראשון. וכפי שאמר גבריאל דניאל, מה? לפי זה בעצם אנחנו בעיתה. לפי זה אנחנו בתשע"ו בעיתה, והמאורעות של אחרית הימים של מלחמת עולם שלישית, ושל בעזרת השם התגלות משיח, צריך להיות השנה. עד סוף השנה הזאת הנוכחית. כך זה יוצא. עכשיו, מה קרה? איך זה יכול להיות שהגר"א אמר תאריך, ובעל התניא אמר תאריך, והחפץ חיים אמר תאריך? פשוט מאוד. מכיוון שבאמת הכל מדובר בסוד השביעיות, בסוד השמיטות, אז הם כולם ידעו להצביע על השמיטה הזו. הם כולם ידעו להגיע שזאת השמיטה, זה השבוע שחל בו. סמך ח', נכון? סמך ח' זאת הייתה שנת שמיטה, סמך ת' זה מוצאי שביעית. ממוצאי שביעית למוצאי שביעית זה השבוע שחל בו, מסיבה אחת, כיוון שאנחנו יודעים שמשיח בא במוצאי שביעית. אם כן, השבוע שחל בו זה ממוצאי למוצאי. ולכן, זה השבוע שחל בו, כולם ידעו להצביע עליו בדיוק. אף אחד לא טעה. אלא מה? שהכל פנים יש בחירה לכלל ישראל. כי יש מושג כזה שנקרא אני השם ביתה חישנה. שיש כאן מושג שאם עם ישראל יותר זכאי לפי הזכויות ולפי, אז הוא יכול להחיש בביתה את החישנה, יש גם בביתה הבחינה של החישנה. אני שם ביתה החישנה. אז לכן כל אחד העריך את הדברים, כמו למשל כשהגאון מבין לעשות את החשבונות שלו, אז עושה חשבון של 40 דקות שמקדימים ישראל להכניס את השבת, ולכן הוא עושה חשבונות של מה זה 40 דקות במושגי זמן של אלפי שנים, של שיט אלפי שנה. אז זה יוצא משהו כמו 42, כן, שאני, הוא התחיל לחשב, הוא חישב את הדברים לפי, כאילו, כמה זמן הקדוש ברוך הוא יחיש את הקץ, או אם זה יהיה לא בבחינת ביתה, ואותו כנ"ל, החשבון שלו של ביתה, הוא גם כן, כי יש בחינה של אחישנה בביתה, אני השם ביתה אחישנה, שביתה דייקה יש אחישנה. גם פה, הוא לקח את כמעט אמצע השבוע, תשע"ד, זה כבר אחרי אמצע השבוע, מבחינה בערך. בא לתניא, ובדרך רמז, מוצא רמז שזה טיפה יותר קרוב לקראת סוף השבוע, תשע"ה. בא חפץ חיים, אומר את הזמן האחרון, תשע"ו, אבל כולם מצביעים על השבוע שחל בו, השבוע הזה שחל בו. גם הרב קניבסקי דיבר על זה, ראינו את הסרטון שמדבר על מוצאי שביעית וללכת ולומר לאותם מתקרים חילונים ולקחת אוטובוס ומגפון ולומר לאותם מתקרים חילונים שזה הזמן לחזור בתשובה וכו'. אנחנו רואים את הדברים מתוך החשבונות. יש המון חשבונות, כפי שאתם רואים, הרבה רמזים וגם חשבונות, אבל גם חשוב מאוד לראות במציאות. לא רק חשבונות מתוך הפסוקים, אלא לנסות לכוון במציאות. אני אסביר למה אני מתכוון. יש בהלכות דיינים הלכה שדיין אסור לו לדון דין אמת. מה זאת אומרת? דיין לא ידון דין אמת? הרי תורת אמת נתן לנו, תורת אמת, דין אמת.
התשובה היא, לא, צריך לדון דין אמת לאמיתה. אמת לאמיתה זה לא רק אמת, זאת אומרת, אתה יכול להיות בקי, למשל, קחו, אומר הרב שיינברג, הוא אומר ככה, האחים של יוסף, אחי יוסף, הם דנו אותו דין רודף, והם היו בקיאים בכל דיני רודף, הם אפילו שיתפו את השכינה בבית דין, לדון דיני רודף, הם היו בקיאים בכל פרטי דיני רודף. זה מבחינת אמת, אבל זה לא האמת לאמיתה, כיוון שהם לא ראו במציאות שיוסף הוא לא הרודף. צריך להתבונן במציאות ולכוון, לעשות היטל למציאות ולראות אם בכלל עושים את האפליקציה, את ההיטל, כלפי האדם הנכון, במקום הנכון, ואם יש ידויות לכך שצריך להכיל עליו דיני רודף. הרב שומע אותי? כן, כן, מאוד מעניין. אז אני אומר שלכן כשמסתכלים על המציאות, גם בתקופתנו, אחרי הפסוקים של ואתם הרי ישראל, עמפיכם תיתנו פירכם תישאו, ולעם ישראל כקרבו לבוא, ואין לך, עם הרבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, ופסוקים רבים אחרים שקשורים לזה. ואחרי שאנחנו רואים את החשבונות של האחרונים, ועושים, מתבוננים בספר דניאל, ורואים גם כחשבון של ראשונים, ומה שאומר המלבים, שבאחרית הימים כבר הדברים יהיו ברורים יותר, אפילו פשוטי עם יוכלו לומר. אז אנחנו מבינים שאנחנו ממש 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 קרובים לקץ, ולכן כדאי לנו, ואני אומר כך, אבל רק רגע, אני רוצה להכניס את ה... אני רוצה רק ששלא תיגמר לי הבטריה, אז אולי אני אחבר את עצמי. כן, רק כדי שלא תהיה לנו תקלה נוספת, תוך כדי שידור, אז אני אומר ככה, המציאות עצמה מראה לנו שהעולם עומד לפני מלחמת עולם שלישי. אנחנו רואים, לא רק מי שמבין את הקונספירציות או את מה שמתחת לפני השטח, מה שמתהלך מתחת למה שנקרא את ממשלת הצללים שמאחורי הפרגוד. אנחנו רואים, כולם מרגישים קץ. אני הייתי אומר אפילו עולם הטבע שלעצמו, כבר נוטט אותותיו, הוא נשבר לו, נמאס לו. זה לא הטבע האמיתי של הטבע. זה לא הטבע האמיתי של הטבע, כל השרשרת המזון, זה לא הטבע האמיתי של הטבע, כל היום, כן, כל היום, האוכל של היום זה פלסטיקים, והכל עם דיפות הגנים של כל דבר, כל האידיאולוגיה, כל האידיאולוגיה של הכפירה נשענת על כך שיש שרשרת מזון בטבע, שיש רוע בטבע, שיש מלחמת מינים בטבע, שיש מלחמת הישרדות בטבע, שהטבע הוא רע. האמת היא שזה לא נכון. הטבע הוא לא רע. זו כפיות טובה לומר את זה. את זה אומרים אנשים אתאיסטים שבאמת סבורים שאולי העולם נוצר במקרה, והוא נוצר בדרך טבע, ומנסים לתת כל מיני פתרונות, אבל בעצם זו כפיות טובה נוראה כלפי בורא עולם, הכחשה של בורא עולם, אבל יותר מזה, באמת, רק תוצאת החטא, הם נשענים על החטא, לכן כל האידיאולוגיה שלהם, היא הכפרנית, היא בעצם, נקודת המשען שלה, היא על הרוע שהם רואים בטבע, שהוא רק תוצאה של החטא. כשיתוקן העולם לא היה להם בית משען. למעשה, הטבע רוצה לחזור חדש ימינו כקדם. שמח תשמח רעים אהובים כשמח החי יצירך בגן עדן מקדם. בגן עדן מקדם הטבע היה טוב, הקדוש ברוך הוא ברא אותו טוב, הוא ברא אותו מושלם. הוא ברא אותו בצורה כזו שהייתי אומר במילים פשוטות, רק כדי לתת את התחושה למאזינים, שנוכל להבין את זה. ולא שאני יודע את זה יותר, אני פשוט אומר את הדברים מתוך ניסה להמחיש את זה לציבור. אז פשוט מאוד כך. אנחנו רואים היום טכנולוגיה, אנחנו רואים היום מחשבים, אנחנו רואים היום לוויינים, אנחנו רואים כל זה לא היה נחוץ לאדם הראשון. האדם הראשון בגן עדן, האיכות שלו היא לא הייתה חיצונית. הוא היה נביא, הוא ראה מסוף העולם ועד סופו. הוא לא היה צריך בכלל לוויינים, הוא לא היה צריך בכלל פלאפונים לא של סלקום ולא של אורנג' ולא להחליף בטריה ולא... הוא לא היה תלוי בכלים. פשוט מאוד, הוא היה מתוקשר.
והכל בצורה מושלמת של רוח הקודש, של נבואה, של טלפתיה, של שלמות פנימית בו, לא בפלדה, לא במתכת, לא חיצונית לו. הוא חי את השלמות. השלמות הייתה פנימית לאדם. הוא בעצם מחשב, הוא זכר הכל, הוא לא היה צריך את זה בכלל. לא הייתה צריכות בכלל לטכנולוגיה מתקדמת. אדם יכל יותר מזה, הוא גם לא צריך לשלם על זה, ולא חשבונות, ולא להחליף בטריות, ולא להיות, פעם ללכת לעשות תיקוני מכשירים וכלים, לא היה לו שבירת הכלים שם, אלא העולם נברא מושלם, הקדוש ברוך הוא ברא אותו, שלם עם חוויה של חיים, הוא יכל לחיות לנצח נצחים. עד כדי כך שהמלאכים... יש גם פוליציין, בגלל זה עם כבש, אז לא היה שום בעיה בין אף בעל חי לאף אחד אחר, הם אכלו עשת כולם, גם הרעיון. אין שרשרת מזון בטבע, זה לא טבעו האמיתי של הטבע. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדיר בץ, ואריה כבקר יאכל תבן, ונמר הוא כפיר, יראו יחדיו, כן? ונער קטון נוהג בם, וכולי, חז"ל... התנ"ך מלא בזה, אפשר לראות את זה בישעיה, כל התיאורים האלה בישעיה י"א, פרק שלם, ויצר חוטר מגזע ישי, ונצר משורש הישרה, ונחליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה גבוהה, רוח דעת ויראת אלוקים, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא משמע אוזניו וכיח, כי אם ברוח השם אשר בקרבו, ושפט בצדק דלים, הוכח במישור לן וארץ, והצדק אזור מותנה, ואמונה אזור חלצה, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדיר בת, כל התיאור של ומלא הארץ דעה את השם, כל התיאור הנפלא הזה, של... אפילו יבולה המוות לנצח, ואפילו מחה השם על כמדימה מהכל פנים, כי זה לא חלק מהטבע, זה חלק מהרוע שחדר לטבע כתוצאה מהחטא. אנחנו קיבלנו מרשם רופא במעמד הר סיני, רופא היקום, שנתן לנו את הרצפט, איך לתקן בצורה סיבתית, לא סימפטומטית, בצורה סיבתית את החטא הקדמון של האדם הראשון, ולהחזיר את החיים לתיקונם השלם ולטבעו האמיתי של הטבע. לכן אפילו הטבע נותן את אותו, הוא התעייף, צונמי כל פעם, אנחנו, זה היה פעם, בעבר הרחוק זה היה פעם ב-500 שנה איזה צונמי אחד, או איזה, היום זה כבר דבר ש... לא דווקא צונמי, רעידות אדמה, חוסר יציבות אקלימית, הוריקן, טורנדו, דברים מזעזעים ואסונות טבע נוראים. כן, אז בעצם גם... הטבע מאותת לנו. כן, אז בעצם גם הטבע התעייף, וגם הוא מוכן כבר לגאולה, לא רק עם ישראל ולא רק העולם כולו, אלא אפילו הטבע בעצמו גם הוא כבר מוכן לגאולה. בדיוק. הטבע התעייף. כן, כמו שאומרים גם בעיטה, אז רואים שילדים קטנים מספרים כל מיני חלומות, היה אצלנו גם בקו ילדים שחלמו שהם עולים למעלה ורואים את הכיסא כבוד, ורואים כל מיני דברים, היה ילדים בגילי 9 ו-8 שסיפרו סיפורים, ושומעים מכל הכיוונים, היום מה שנקרא ילדים ושוטים ינבו, אז סך הכל... מאוד לשנתיים האחרונות רואים הרבה ילדים ונשים וגברים שחלמו חלומות וראו דברים שגם כן מחזקים את העניין שאנחנו ממש בסוף הדרך. קודם דיברנו עם הרב רמי לוי בשידור חי והזכרנו את העניין של הילד שגם הוא בעצם את הדברים שהוא דיבר זה גם כן על השנה הזאת הספציפית הנוכחית כמו שאומרים. אני יכול לומר כך שיש איתותים הם באים מכיוונים שונים ומשונים. אם זה פתאום, אנחנו רואים פתאום שמגלים את הזהות השבטים, אנחנו רואים פתאום, דיברנו על זה שבלב ליבה של אפריקה, פתאום בניגריה, מגלים 25 מיליון ניגרים שעושים ברית מילה, וטוענים שהם בני שבט אפרים, והם הגיעו, יש להם מסורת אבותיהם שהם הגיעו מיהודה ושומרון, ולא רק ברית מילה, פדיון הבן, יש להם... מזוזה, שופר, טבילה בנהר, לטהרה, נרות, כל מיני דברים ש... נעלים סימני שאלה, הייתי אומר שזה דורש חקירה, אבל בכל פנים רואים דברים שלא שמעתן אוזן, הייתי אומר. כן, גם העניין עוד פעם, שמדובר ב-25 מיליון, לא באיזה 1,000 איש או 500 איש או 10 אנשים, אלא מדובר בכמות די מכובדת. נכון, 25 מיליון איש, שבט האיבו זה היברו, כאילו שבט העברי, שבט עברי, ככה זה נקרא, ככה זה, יש להם, הם אומרים שמה ישראל, מאוד מעניין, הם צועקים שמה ישראל, והם שמים את העיניים כשהם עושים שמה ישראל, מדהים, אפשר לראות את זה. יש להם גם טלית,
גם טלית, הם שמים טלית, הם מתפללים עם טלית. יש להם איזשהו ספר, יש להם ספר תורה, אני יודע שיש להם ספר תורה, ומקבלים את ה... טוב, זה גם, הם חברו כבר למערב, אבל אני יודע שהם שומרים על ספר תורה במשמרות של 24 שעות. הם לא הולכים הביתה, משאירים את זה בבית כנסת. יש להם את בית התפילה שם, ויש שם משמרות של זקני העדה במשמרות של 24 שעות כל הזמן ליד הספר. איזה מדהים. בעצם אנחנו רואים שלא רק ילדים ונשים מלדים, ראינו גם שגדולי תורה אומרים את הדברים האלה. למשל הרב יוסי ברגר מהקבר של דוד המלך, היה אצל הרב דוד אבו חצירא, שכתב לו את הספר, את האות הראשון בספר תורה, שהוא כותב ואמר אותו מהר, אחרת לא תספיק. אז אנחנו רואים חיבור גם לצדיקים, מכל הכיוונים, לא רק מהעם. כן, יותר מזה, אנחנו רואים עכשיו תופעה מוזרה, כמו דיברתי על זה גם כן בהרצאה לפני כן, שפתאום 10 מיליון גויים בסן פאולו, ברזיל, מחליטים להקים את בית המקדש, תעתיק מדויק של בית המקדש של שלמה המלך, עם כהן גדול, עם קרובים, למרות שזה בעצם, ואני אמרתי שכמו שהטבע מאותת, גם החברה האנושית מאותתת. והקדוש ברוך הוא מנסה לעורר את עם ישראל, ואפילו להקניא אותו, כדי לעורר אותו, תראו, אתם לא מבקשים את המקדש כמו שצריך לבקש אותו, אז תראו, אז גויים ינסו לירש נחלת יעקב, הם ינסו לבנות את בית המקדש בסן פאולו, ברזיל, עם אותו תעתיק, כדי לעורר אותנו לגאולה, כדי לבקש, כמו שאמרתי בעבר, אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין ישראל רואים סימן גאולה עד שיבקשו שלושה דברים, וזה מלכות בית דוד, בית המקדש, ואת הקדוש ברוך הוא. ודיברנו על זה בהרצאה הקודמת, אבל אני רוצה לחזור. כן, דיברנו על זה. זה נקרא גם בערב אצלנו. נכון. אז זה, כשמסתכלים על המציאות, רואים שהעולם עומד לפני סחרור. מעבר לכוחות הטבע, רואים שהרוע האנושי הולך ומתגבר. רואים את זה בהרבה, פשוט לפעמים זה אפילו מתסכל נורא לראות כל כך הרבה. הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר אותנו לומר, העולם מקולקל, העולם לא יכול להמשיך ככה. השכינה ששכנה, השלמות ששכנה פה, צריכה לחזור לפה כדי שהעולם יחזור לשלמות. יש פה פשע נורא, יש פה השחתה מוסרית, יש כאן ניסיון, יש פשעים נגד האנושות, פשעים, דברים שלא שמתן אוזן. והאהבה הרואה הולך ומתגבר לקראת עלות השחר, והקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו משהו, הוא רוצה להסביר לנו שבלעדיו החברה האנושית, אם יש לה בחירה חופשית, אם היא תתנתק ממנו, אז פשוט מאוד היא תשמיד את עצמה, היא לא תוכל, היא לא תשרוד, היא זקוקה לו, היא לא מבינה את זה עדיין. החברה האנושית תצטרך להתעורר יום אחד ולהבין שהיא מצעידה את עצמה אחרי מלחמת עולם ראשונה, למלחמת עולם שנייה, למלחמת עולם שלישית, שבה כבר למדינות פרימיטיביות יש נשק אטומי. וערך החיים יורד ויורד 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 עם כל מיני אידיאולוגיות מטופשות של, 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 של ניאו-נאציזם ושל ירוקים ושל אנשים אתאיסטים שמומים בדרווין, וערך החיים יורד ויורד בערים הגדולות. עם תורת היוגניקה של הרברט ספנסר, ומצד שני יכולת ההשמדה וכלי הנשק שמייצרים, זה פשוט דבר מבהיל, מפלצתי, הייתי אומר. כן, אז איך בעצם אנחנו פה מצליחים לחזק את המאזינים שלנו וגורם להם קצת להתכונן לגאולה ולהיות קצת יותר בשמחה. זו תקופה שבכל בית היום יש להם כל מיני דברים שלא היו בעבר כתוצאה מהדברים שדיברנו עליהם עכשיו. שאתם דיברתם איתה, נכון? אז בעצם איך אנחנו מעבירים להם מסר, איך לקחת עצמם יותר בצורה חיובית, לדעת שהגאולה נמצאת פה, ולהחזיק בינתיים איפה שנמצאים, ולהיות סבלנים, ולעשות מה שיכולים ולהתקדם מבחינה רוחנית. כן, אני רוצה להגיע לשם, אני רוצה רק לפרוס את היריעה ולומר שהנוסחה הזאת, שמצד אחד לפקיסטן יש נשק גרעיני, ו... ולהודו יש נשק גרעיני, ולמדינת העולם השלישי יש נשק גרעיני, ואיראן מייצרת, וצפון קוריאה שמר רחם, ופשוט העולם, לא מדבר על גרמניה וצרפת ואנגליה ואמריקה, פשוט מאוד ברגע שתתלקח כאן מלחמה, הכדור הזה יהיה כדור של אש. זה
ברור שזה המהלך. מבחינה הגיונית, האנושות צועדת לשאול תחתיות, לתחתית הפירמידה. הייתי אומר, הגרף יורד ויורד ויורד עד לתחתית, עד לשאול תחתיות. והנקודה היא שזה החשיכה של עלות השחר. זאת הנוסחה שערך החיים כבר יורד, ופתאום טוענים שיש מלחמת הישרדות גם בתוך החברה האנושית, ואנשים נלחמים בינם לבין עצמם על כל מיני, לא רק על אידיאולוגיות, אלא אפילו זה כולל עריפת ראשים, חוסר אנושיות טוטלי, היית אומר. מגיע למצב שבו אנחנו נצטרך להבין בעיצומה של מלחמה, שאם אצבע אלוקים לא תתערב פה, אז האנושות גמורה לחלוטין. והיא פשוט תאבד את הדעת. אלוקים חייב להתערב פה, כי הוא המלך האמיתי, ובלי מלך, והשם מלך, השם מלך, השם ימלוך. אם אלוקים לא נמצא פה בהיסטוריה של המין האנושי, הוא נמצא, הוא מסתיר את עצמו, הוא דורש מאיתנו שאנחנו נרצה להמליך אותו, כי אנחנו נבין שמבלעדי מלכותו אין עולם, העולם הזה ילך לאבדון. היכולת שלנו לשתף את האל-טבעי, את אלוקים, בתוך ההיסטוריה האנושית, היא בעצם התורה והמצוות והתשובה, שכמו שאמרתי, זה ברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ממעמד הר סיני, זה לא סתם ברית, היא לא ברית סתמית. התכלית שלה היא הצלת האנושות ברגע הקריטי ביותר של ההיסטוריה, כשבעצם האנושות הגיעה לשיא החשיכה של לפני עלות השחר, כי הנה חושך חסי ארץ וערפל לאומים. ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה, כי אצלנו נמצא הכוח האל-טבעי, את הנשק האטומי הרוחני, הנשק הזה, האטומי הרוחני הזה, נמצא בתוך נשמת כנסת ישראל, ולנו יש את היכולת להפעיל אותו. וההפעלה שלו זה, נתנו לנו תורה ומצוות, והסבירו לנו שאנחנו נמצאים בחדר הבקרה הגדול ביותר, שיש מכל המערכות הטכנולוגיות, ומכל המערכות, מכל החוכמות למיניהם, וזו חוכמה אלוקית, שבעצם כשאנחנו מקיימים את הברית איתה, אנחנו משתפים את הקשר, אנחנו מעוררים את הקשר בין אלוקים ואדם דרך כנסת ישראל, דרך נשמת כנסת ישראל, דרך העם היהודי, לשתף את אלוקים בהיסטוריה כדי להתגבר על כל הרוע של המין האנושי, לנצח אותו בדרכים אל-טבעיות, ולהציל את העם היהודי ואת העולם כולו, ולשעבד מלכויות למלך המשיח, כדי שמלך המשיח יוכל לקחת את המלכות ולזרוק אותה למעלה למלך האמיתי, ולומר לו, אתה המלך, השם מלך, השם מלך, השם מלך. הנקודה היא שכמו שאמרתי, יש את הבחינה של עולם הטבע שנותן אותו תותיו. רב, שומע אותי? כן, בוודאי. עולם הטבע שנותן אותו תותיו, כמו שאומר הרח במסכת ברכות, שבעצם כל דבר שקורה, אז הנה השמיים והדברה ותשמע ארץ עם רפי, שהשמיים והארץ הם העדים, ולכן יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו, אז מי שנפרע מאיתנו תחילה זה הטבע, אבל, וגם מצד שני, כשעם ישראל עושה את מה שהוא צריך לעשות, אז השמיים יתנו תלם, והארץ טמפריה וכו'. אבל זה לא רק זה, זה אפילו הגויים ואומות העולם. אפילו הם, גם הם חלק מכל העניין הזה, של איפשהו להתחיל לעורר אותנו, על ידי להקנות אותנו, בסוגיה הזאת של הפלסטינאים, מה כתוב? הם מקניוני בלא אל. עם ישראל מקני את הקדוש ברוך הוא כשהוא בא לארץ ישראל ומקים מדינת ישראל בלי אלוקות, בלי אל. הם מקניוני בלא אל, אני אקניהם בלא עם, בגוי נבל אכעיסם. זה מה שאנחנו רואים פה. גוי נבל שצועק אללה אכבר בשם השם ורוצח בשם השם. ואת מי? ואת העם היהודי. את מי? את בניו של הקדוש ברוך הוא. אז אני אקניהם בלא עם, בגוי נבל אכעיסם. הנקודה היא שהקדוש ברוך הוא מנסה להקניא אותנו, הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר אותנו על ידי אומות העולם. אנחנו רואים את היסוד הזה בתנ"ך. הוא מופיע גם ביחס לבית המקדש, הוא מופיע גם ביחס להתעוררות למלכות השם ולהמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו דרך הישמעאלים, וניסיון לעורר אותנו למסירות נפש בעבודת השם ולהמליך מלכותו. וגם כמו שאמרתי בקשר לקבר דוד, שהוותיקן רוצה וחושק בהר ציון ורוצה להעתיק את מקומו ולהקים ותיקן מספר אחד שם, על פני רומא. וזה בעצם
מצריך אותנו ככה להילחם על קבר דוד, על מלכות בית דוד, על סוכת דוד הנופלת, כדי לעורר אותנו ולהקניע אותנו, ולעורר אותנו לבקש את הדבר הנכון, כדי שנגאל לטובתנו. ולא היינו נזקקים לזה אם היינו עושים את זה מצד עצמנו. אני רוצה להגיש כאן דבר יסודי, ואולי בזה לסיים, שכל הגזרות, כל הגזרות שיש של אחרית הימים, כמו שאמרתי לגבי דניאל, הגאולה היא נבואה טובה. הגאולה היא נבואה טובה. הקדוש ברוך הוא הבטיח להם ישראל גאולה. אלא מה? כתוב בפרשה, פרשת ויחי, אור החיים הקדוש מדבר על זה, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סותו. אם אנחנו נעשה, התשובה נחוצה לפני הגאולה. עם ישראל חייב להגיע למצב שבו הוא עושה תשובה לפני הגאולה. ואין הכוונה שכולם שימו חליפות וג'קטים ועניבות ונקבעות. תשובה זה נתון לפנימיות. הקדוש ברוך הוא יודע את דרכי הלב, את התשובה, את רחמנה ליבה ביי. כן, אפילו שמואל הנביא, כשהוא הולך להמליך מלך מבניו של ישי, והוא רואה את הבן הבכור, את אליאב, אני חושב שאם אני זוכר, כן, הוא רואה אותו, רואה את גווה קומתו, ותואר פניו, וחסון, שזה ראוי להיות מלך לישראל, והקדוש ברוך הוא אומר לו, למי הוא אומר את זה? לשמואל הנביא שהוא נקרא הרואה. הוא אומר לו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תסתכל על, איך אומר את זה שם, איך אומר הפסוק, הוא אומר לו, אל תסתכל על החיצוניות שלו, אלא לא בחרתי. הקדוש ברוך הוא, וכך הוא עובר על כל בניו של בן ישי, של ישי, עד שהוא מוצא, עד שהוא שואל אותו, קל או נערי, הוא אומר לו, קל, אומר לו, מה אתה אומר קל? הקדוש ברוך הוא שולח אותי להמליך מלך מבניך, ואתה אומר לי, קל או הנערים? אז הוא נזכר שיש לו בן שנמצא אחרי הצאן, והוא הולך לקרוא לדוד זה. אנחנו ממליך אותו. הנקודה היא שגם הרואה לא רואה את הפנימיות. הרואה, שמואל הנביא. לכן אני אומר ככה, באמת, עם ישראל זה עם קדוש. וצריך להבין את זה. כמו שאומר הזוהר, הוא אומר ככה, קודש בריך הוא ישראל ואורי תקול אחדה. פשטו שיש אנשים שלא מאמינים באלוקים, אבל יש דרגה גבוהה יותר מבחינה רוחנית של כן להאמין באלוקים. יש אנשים בדרגה יותר גבוהה, מאמינים באלוקים, מאמינים בתורה. אבל יש דרגה עוד יותר גבוהה של אנשים שמאמינים באלוקים, מאמינים בתורה ומאמינים בעם ישראל. אז מה זה להאמין בעם ישראל? פשוט הוא להאמין בעם ישראל שזה עם הקודש. ושהוא עתיד לחזור בתשובה באחרית הימים. כמו שאומר הרמב"ם, מובטחים ישראל שעושים תשובה בסוף גלותם. אלא מה? השאלה היא מתוך מה הם יעשו תשובה. האם מתוך כיבס ביין לבושו, על ידי עינה של תורה, הביאני אל בית היין ודגלו על האהבה, בדרך של אהבה, בדרך של תשובה, או בדם ענבים סותו, בסבל ויסורים, כדורך בגת, כמו שרומסים ענבים בגת. אז לכן, להגיע ל-100% תשובה, אם אנחנו נעשה 30% תשובה מרצון, המאורעות יקרו, אנחנו נסבול מהם 70%. אנחנו חבלי משיח, אנחנו נסבול מהם. אבל אם אנחנו נעשה תשובה 50%, נסבול מהם 50%. אם נעשה תשובה 80%, נסבול 20%. נעשה תשובה 100%, לא נסבול בכלל היום בקולו תשמעו. לא נסבול בכלל. אמרתי 100%, לא נסבול בכלל. עכשיו בירושלים גר הרב יוסף בנימיני, ואליו כל שנה מגיעים גויים לטיואן, מסתבר שבטיואן יש כמה אלפים שם, שהם רוצים להיות העבדים של עם ישראל. היו אצלו לא מזמן, לפני כחודש, ושמעתי בזמן שיחה איתו ברקע קולות של סינים. הוא אמר שלא יכול לדבר, כי דיברנו יום או יומיים אחרי זה, והוא אמר, כן, הם הגיעו אליי כמו כל שנה, למרות שהקרובי משפחה שלהם אמרו מסוכן להגיע לישראל, הם התעקשו להגיע אליי, והיו אצלי עשרות בבית, שאמרו, לא, אנחנו מחכים כבר לעבוד עבורכם. כן, יוסף בנימיני התקשר אליי,
ורוצה שאני אבוא לדבר איתם, אני רק פשוט מאוד, הזמנים לא הסתדרו לנו, והיום יומיים לפני שהם טסו, והיו לי הרצאות, אז לא יכולתי באמת להגיע לפגישה, רוצה שאני אגיע לרמות ג' אליו הביתה, וזה לא כל כך הסתדר. בעזרת השם, בפעם הבאה אני מקווה. אבל... גם הרשגועים עצמם, יש ביניהם שכבר יודעים גם הם את התכלית של העולם, הם מוכנים כבר לתכלית, הם מוכנים לעבור לעבוד, עבור עם ישראל. תדע שבאפגניסטן, בטליבן, בוא נאמר ככה, יש 7 מיליון פטנים. פטנים זה אנשים שנראים לכאורה על פניו מוסלמים, אבל הם לא בדיוק מוסלמים. הם מסתירים את עצמם בתוך האסלאם, שם, כי מדובר על מדינה פונדמנטליסטית קיצונית ויותר, שחוקי השריעה של האסלאם שולטים, אבל הם מחביאים את עצמם, והם מתחתנים רק בתוך עצמם, ויש איזשהו חוקר אמריקאי מאוד מאוד אמיץ, שם שמחה דוידוביץ', שהגיע לשם, נכנס לטליבן, והוא עושה איזשהו סרטון חוקר, כי הוא חוקר את הנושא של עשרת השבטים, והוא הגיע לפטנים, והוא שאל את המנהיגים שלהם, מה הם החוקים שאתם שופטים על פיהם? אז אמרו, אנחנו לא שופטים על פי חוקי האסלאם, אנחנו שופטים על פי חוקי משה רבנו, אנחנו אנשים של משה רבנו. והוא שאל אותם איזה מסורות יש להם, הם אמרו שהם הגיעו מיהודה ושומרון, ושיש להם פה את שבט גדודי, היינו שבט גד, שבט רבני, היינו שבט ראובן. יש להם גם שבט לבני, ככה טוענים שיש להם גם שבט לבני שהוא בעצם מזכיר את שבט לוי, וגם חלק משבט אפרני, ככה טוענים, יש להם גם שבט אפרני. זה 4 שבטים שנמצאים יחד, ומה שקורה זה שמראים שם את ה... הוא עשה סרטון ממש, איך שהם שומרים שבת, הם שומרים, יש להם הדלקת נרות, לפני שבת. הם עושים דברים מזעזעים, פשוט צריך לראות את זה כדי להאמין. הם אפילו לוקחים חול ושמים באוכל כדי לזכור שהם בגלות ושהם גלו מארץ ישראל בחטאם, באבון עבודה זרה. איזה דברים מדהימים. וכן, זה סרטון של ממש של כמה 70 דקות של שמחה דוידוביץ' שהוא חוקר שם, הוא פשוט הסתכן מאוד מאוד, הוא ביקש מהם לקחת, הוא התחפש, הוא לא הגיע כיהודי, לא, הוא היה כאילו כאמריקאי חוקר, חסל טליבן, וכשהוא הגיע לשם, למנהיג, אחד מהמנהיגים שם, אז הוא שואל אותו, יש לכם איזשהם עדויות לגבי ההיסטוריה שלכם? הוא לקח אותו לאיזשהו הר, ששם כתוב חריטה על כל, סביבות כל ההר, על סלעים, בארמית. ושם הם מספרים את הסיפור שלהם, איך הם הגיעו, ואיך הגיעו בגלות מארץ ישראל לשם, ואפילו חלק מהמנהגים, חגים, שבתות, מה הם עושים, איך הם שומרים, איזה מנהגים שיש להם, והכל חרוט בארמית על הסלעים שם. אז... באיזשהו שלב הוא שאל אותו, אתה יהודי? כאילו, שמחה דוידוביץ' שואל את הפטני הזה, זה אומר שאתה יהודי? אומר שאנחנו נמצאים פה במדינה שאם אתה תגיד את זה וידעו את זה, אז הם פשוט יהרגו אותנו. אז שמחה דוידוביץ' הבין שהוא בעצם, הוא רק מפחד לומר, זה הכל. אז אמר לו, אני יהודי. הפטני הזה, עם הכובע, עם התרבוש, איזה כזה מין, הייתי אומר, מין סדין על הראש כזה, יש לו זקן, הוא נראה יהודי, זה ממש פשוט מביא, הם נראים כאילו יצאו מהתנך. יש להם כבשים, הם רואי צאן, ויש להם קורבנות, הם מקריבים שם קורבנות שלהם. ופשוט מאוד, הוא חיבק אותו ופרץ בבכי, ואומר לו, אתה יהודי, גם אני יהודי. אל תגיד את זה שלא הרגו אותנו. איזה מדהים, אז סך הכל מה שאנחנו אומרים עכשיו, שאכן בעזרת השם אנחנו כבר, היהודים השבטים מוכנים כבר להגיע לארץ ישראל, ולפי כל הסימנים, מגלים לנו אותם כמו מהשמיים, ובעצם השנה הזאת כנראה שיגיעו פעם. טוב, אני רואה שרב דניאל עשור ירד מהקו, אז אנחנו בעצם כנראה מסיימים את השידור.
אז תודה רבה לרב דניאל אסור על הדברים האלה המחזקים. תודה רבה לרב רחמים ברכה, ירון בן עמי, ישעיה שניוק. תודה רבה למאזינים.